לכולם. מרחבה. רשת הארגונים העוסקים בדו-קיום יהודי-ערבי בישראל היא ביתם של כל ארגוני הדו-קיום יהודי-ערבי. ومن بين فعالياتها إقامة موقع على شبكة الإنترنت. שימוש באתר כל כך פשוט שאפילו אנשים רומנטיים عفى عليهم الظهر ومشغولين. أشخاص مثل شلومو جرانخ وسعيد سلامة رح يتعلموا في ال3 دقائق القادمة كيف يتصفحوا الموقع بأنفسهم. ללא עזרת ילד וללא כל ידע קודם עם אינטרנט ומחשבים, הם יגלו שסיור באתר היא פעולה פשוטה ונעימה. بالضبط مثل الحكي. ממש כמו לדבר. www.coexnet.org.il. من خلال هذه الصفحة ممكن تعرف آخر الأخبار في مجال التعايش، ومن خلالها ممكن تدخل لجميع النوافذ. قبل البدء في الجولة بقترح عليك خذ نفس عميق وارتاح على الكرسي، وبعدها بتختار لغة التصفح. כל מה שעליך לעשות, להזיז את החץ לצד ימין למעלה, לבחור שפה וללחוץ. عربي. עברית. عربي. لا مسبيك. بعد ما اخترت اللغة من المفضل نتابع الجولة في شباك عنا. الضغط على هذه النافذة بفتحها وبيعطيك شرح عن المنظمات العاملة في مجال التعايش. בחלון האירועים תוכל להתעדכן לגבי האירועים העתידים להתרחש. כל אחד מהארגונים שברשת משתמש במשבצת זו על מנת לידע אותך על מה שהיה ועל מה שיהיה. هيا ننتقل إلى نافذة منظمات أصدقاء. طيب، من أجل الفيلم بإمكانك أن تقيم منظمة تابعة إليك. اتوجه إلى نافذة الانضمام للشبكة، املأ المطلوب في النموذج. شكرا. رجل الاتصال سعيد سلامي. مجال الفعالية الجمهور المستهدف. اسم المنظمة أنا عارف. سعيد في الشبكة. ها؟ سعيد في اوكي. سعيد في الشبكة. איזה ארגון אתה מחפש? לא יודע, אולי משהו עם אמנות? אזור פעילות? תל אביב. קהל יעד? משהו שמתאים לכולם. סעיד ברשת? הארגון הזה עונה לכל הקריטריונים שציינת. אתה יכול להיכנס לתוך דף הבית של הארגון. אתה יכול גם להיכנס לצ'אט. צ'אט? צ'אט. בצ'אט אתה יכול להתכתב עם מבקרים נוספים באתר, כמו למשל סעיד. סעיד! סעיד! מה אתה עושה כאן? אל תשאל גול שים. זאת פעם ראשונה שלי. ואנתה? אני גולש ותיק. גם שלי. לגשת, לרשת, לגשת, לרשת. אל תפחד בוא נבקר. תעזור לי.
אל תפחד בוא לבקר, תפדלו זורוنا. זה פשוט ונעים, בוא נדבר עם חבר. حلو كتير الحكي مع الصديق. אל תפחד בוא לבקר, خف زورنا. אל תפחד בוא לבקר, تفضلوا زورونا. פשוט ונעים, בוא נדבר עם חבר. לגשת, לרשת,